אז בוקר טוב, בוקר טוב, ואנחנו כיף לראות מתחילים. אתכם. יאללה, אורה, תתחיל אותנו. אוקיי, אז אנחנו פה למפגש שמשלב את הדברים שדינה עושה ושאני עושה. אה, כמובן שזה יהיה בטעימה קצרה, אבל אנחנו מאמינות גם בטעימות קצרות. לפעמים יש להן ערך גדול, והן פותחות כל מיני חלונות, דלתות, שערים. אה, איך קראנו לסדנה הזאת, למיני סדנה הזאת? פותחים את השער לשינוי. כן. אז הדימוי שלי הופיע סביב העניין הזה, זה באמת, אני לא יודעת מי קרא את הטקסט הספציפי הזה ומי לא, אבל באמת הפתיחה הזאת של השער הזכירה לי את השיר המאוד מפורסם, לפחות בדורות קודמים, של קדיה מולודובסקה, ש... שאומרת, פיתחו את השער, פיתחו רחב, עבור תעבור בו שרשרת זהב, ואחר כך כל מיני אחרות, וגם שרשרת פנינים. משום מה הפנינים נשארו לי בתודעה, כמשהו כזה שבין פנינה לפנינה, יש כמו איזה מעבר, איזה שער, ו... וההסתכלות הזאת על זה שגם הפנינים וגם השערים שבין שלב לשלב בחיים שלנו, שניהם מאוד מאוד משמעותיים. והרבה פעמים אנחנו נורא רוצות, משתוקקות ומשתוקקים לעבור מפנינה לפנינה, כאילו לעבור משלב לשלב, ומאוד מייגע לעבור את השער, שהוא הרבה פעמים קצת תקוע ולא ברור, והמון אי ידיעה, והמון ספקות, והאם אני בדרך הנכונה, ואלף ואחד דברים כאלה יכולים לעלות לנו שם בשער הזה. אבל מניסיוני לפחות, אני אשמח לשמוע גם מדינה, השער בעצמו, אפילו אם הוא הולך כבד וקשה, הוא בעל ערך אדיר להתפתחות שלנו. כן, אז את רוצה לשמוע את עמדתי בנושא? אני אשמח מאוד. אה, אני אוסיף אותי רגע שנהיה ביחד פה, ואני אשמח לשמוע רגע לפני שנמשיך, מי שבבית, גם מי שבהקלטה, אה, מה זה השער הזה עכשיו? זאת אומרת, בפני איזה פרק אתם עומדים? מה יש בשער הזה? האם זה באמת מרגיש תקוע או חסום, או שדווקא אתם כזה יאללה, קחו אותי כבר? האם יש חרדה מהלא נודע, או שיש התרגשות, או כל דבר כזה, איפה אתם? איפה אתם עכשיו? לפני איזה מעבר? אז גם מוזמנים לכתוב פה בתגובות, ומי שבבית אתם יכולים לכתוב פשוט במחברת. ניתן עוד רגע. ולפעמים גם אני חייבת לציין ככה שלפעמים השער הוא לא ברור לנו. כאילו, שער למה? כן. לפעמים יש, אני ממש זוכרת שהלכתי לפני הפרידה הקודמת, הלכתי בטבע אחרי איזשהו אירוע שרקדתי ואני הולכת וכתוב אזהרה שער לפניך. כאילו אי אפשר שזה יהיה יותר ברור מזה. ו- אז ממש לקחתי את זה לתשומת ליבי שלפעמים החיים מתחילים לשלוח סימנים שמשהו קורה. ממש. לפעמים הם רמזים עדינים ולפעמים הם in your face. אז מסקרן אם כזה, אם חוויתם משהו כזה, אני מניחה שאם אתם פה אז כן. אז אם יצא לכם, מוזמנים ממש לכתוב, כי זה כזה יעזור לנו להרגיש אתכם מעורבים, נרגיש אתכם את הדופק שלכם. אני אספר שבשבילי, כל פעם זה מרגיש כמו מההתחלה. מרגיש כמו, כאילו אני לא יודעת כלום. מצד אחד. מצד שני, יש, ברגע שאני נזכרת שזה שרשרת, ושכבר שרשרת מאוד ארוכה, ושזה לא איזה משהו חד פעמי,
וגם אני אעבור את זה, זהו, סיימתי עם כל המעברים לחיי, זה כבר הופך להיות משהו שהוא מאוד טבעי, ונעים אפילו, ומסקרן, וכזה, מה עכשיו, מה בפרק הזה? והופך את כל החוויית חיים של שינוי מתמיד, ל... עולה לי כזה כמו הדימוי של מסע הנשמות, של אנחנו עוברים מגלגול לגלגול, אז שזה, כן, זאת ההרפתקה. אין את הדרמה הזאת של הסוף, אלא אוקיי, עוד הרפתקה, עוד הרפתקה. זה לא שזה לא כואב המעבר, לפעמים זה ציר כזה, כמו צירים של לידה, מאוד כואב, אז הדבר היחיד שיכול אולי איכשהו לעזור, זה לדעת שזה קורה, ולהתכונן ולקחת נשימה, ולתת לגל הזה לקחת אותי, ואני חושבת שמה שאנחנו עושים היום, זה קצת כמו באמת הכנה. איך להקל על עצמנו את המסע ולהפוך אותו באמת למופלא, אפשר. אז זאת בהחלט. החוויה שלי מהמעברים. רוצה לספר קצת בכלל על כזה פעמים ראשונות שאת עשית מסעות בשמחה. אני התחלתי לעשות מסעות אחרי שכבר הייתי עמוק בתוך עבודה פנימית בדרכים אחרות. בוויס דיאלוג, העבודה עם הדמויות הפנימיות, ובכל מיני דברים אחרים. ופתאום קיבלתי איזה מין רמז דק מן הדק, שבאמת חלק מכן שמעו אותי, כי יש פה תלמידות שהיו בקורסים שלי, קורסים שמאניים, אז אני מתנצלת אם זה חוזר לכן על עצמו, אבל שמעתי שיש דבר כזה מסעות שמאניים בעולם המודרני, לא ידעתי. חשבתי שזה בשבטים נידחים וזה, ושזה משהו חי וקיים. אמרתי, מעניין, תלמידה סיפרה לי על זה. ו... ואז אמרתי, נדמה לי שאני צריכה לברר על זה עוד. וככה זה התחיל, זאת אומרת, זה התחיל, המעבר הספציפי הזה שלי, התחיל לא בחצוצרות, אלא בדבר קטן שהרגיש לי כמו עלה שלכת שמתהפך ברוח. עד כדי כך הייתי צריכה להיות קשובה לזה, כדי לא לפספס את השער הספציפי הזה. ואז שאלתי את התלמידה שלי, רקפת, איך אני יכולה להתנסות בזה בישראל? יש דבר כזה? והיא הפנתה אותי, אני לא אעריך פה, ואז באמת הלכתי והתחלתי להתנסות. וזה לא היה כזה פשוט. דווקא הרבה פעמים, כמו שהייתה לי שיחה מקדימה עם דינה על זה, לפעמים דווקא דברים שאנחנו בסוף נהיה מורות שלהם, לא הולכים לנו רק בקלות. כי ככה אנחנו אולי לומדות את כל הניואנסים, את כל הקשיים האפשריים, ואיך להסביר לאנשים מה לעשות כשהם נתקלים בכל מיני בעיות, וכל מיני, אנחנו עוברות את הצירים על גופנו, ואז הרבה יותר קל ללוות אחרות במסע. אז המסעות הראשונים שלי לא הלכו לי כל כך. כאילו, א', הרבה פעמים נדמה לנו שאנחנו מדמיינות, זה לא אמיתי, וגם, או לא קורה כלום. שוכבים, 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 פתאום נדמה היה שאולי עבר איזה משהו, אבל לא שמנו לב מה בדיוק, ובעצם לא קרה כלום. כל הדברים האלה יכולים לעצור אותנו במעברים. התסכולים הקטנים האלה, וטוב, אז לא צריך, אז נשאר כבר. ובסוף היה לי מסע אחד שבו גם לא קרה הרבה, אבל הייתי במהלך המסע הזה בתוך האדמה, ממש קבורה באדמה, ופתאום מתוך האדמה נדמה היה לי שאני רואה מין הבזקים ירוקים קטנים, והיה בזה משהו נורא מרגש. וההתרגשות הזאת הייתה נורא חיה ובגוף, ולא יכולתי להתכחש אליה. אפילו עכשיו כשאני אומרת לכם את זה, יש לי צמרמורת קטנה. וזה גם מחבר אותנו לענייני הגוף. אז החוויה הזאת שהיא הייתה מאוד מינורית ומאוד רגעית, אבל מאוד כזאת רגע, הרגשתי משהו מוזר, אבל שאני לא יכולה להגיד שלא הרגשתי אותו, היא התחילה את זה,
ומאז באמת עשיתי המון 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 מסעות ולימדתי המון אנשים לעשות מסעות לצד דברים אחרים שאני מלמדת, וזה התגלה כדרך ממש ממש מופלאה, שאני נעזרת בה גם בכל עניין ועניין שיש לנו בחיים, גם במעברים שיש לי כאלה, ויש לי המון כאלה, וגם באופן כללי להתפתחות ולגדילה שלי. זה נפלא. זה באמת, למי שהכלי הזה מדבר, זה עושה ניסים ונפלאות. אולי זאת שאלה באמת טובה צילה. לשאול כזה, אם מישהו התנסה פה באמת במסע שמאני כזה או אחר, אם יש לכם ניסיון או אם זו פעם ראשונה, אה, אז אני אני אשמח כבר לשאול. רואה כמה וכמה שלמדו איתי לפחות, אז אני יודעת שיש. כן. אני יכולה להגיד על המסע שלי הראשון, בגלל שאני בן אדם מאוד ויזואלי, אז זה היה כזה מאוד נגיש, ו... וגם בגלל שהייתי בתקופה ממש קריטית, הייתי כזה לקראת גירושים, זה היה מאוד מאוד חזק, כל הטוויסט בחיים. ואני זוכרת שממש לקחתי את זה לתשומת ליבי, וכזה ברגע שיצאתי מהמסע ציירתי מה שראיתי שם, ומה שראיתי שם זה משהו מאוד מאוד קונקרטי, והיה שם איזשהו עץ, ושלושה ימים אחרי זה, אמ, באמת אחרי שעשיתי את המעבר, בחיים עצמם, וממש הייתי בקושי רב, חבר לקח אותי לאיזשהו עץ שלא הכרתי, וזה היה זה. אז אני יודעת שזה נשמע כזה וואו. the crazy shit, אבל זה היה ממש הכנה, כזה של אוקיי, את תקבלי עזרה בדרך, ככה פחות או יותר נראית העזרה, כשאת רואה את העזרה הזאת, תישארי שם, תקבלי משם מה שאת צריכה. אז ממש, בשבילי זו תחושה שאני מלווה, גם אם אני מרגישה לבד. ובמיוחד בשלבים האלה של הלימבו, של כבר לא ועוד לא, וכל הדבר הזה, זה, זה פשוט, זה כאילו כמו אוצר שיש לנו, ואם אנחנו לא משתמשים בו זה חבל. לגמרי. ואם כבר מדברים על זה, בואו נגיד משהו על תנועה רגע, כי זה גם לרוב אוצר שלא משתמשים בו וחבל. בדיוק שנייה לפני שעלינו, אז עשינו כזה, היי אורה, מה שלומך, איך את הבוקר? ואני שיתפתי שאפילו שאני מלמדת תנועה, והריטריט בכרתים הולך להיות על תנועה ושינוי בתנועה, לי לא היה קל בכלל, ב... נראה לי בשנה האחרונה, או לא יודעת, כל החיים, כשאני כבר בפנים, אני בפלואו וכיף לי, ואני זזה ורוקדת ומרגישה חופש. אבל המעבר, השער, כניסה למצב הזה, אם זה לא יומיומי כהרגל, יש המון המון ברקסים והמון דחיינות, גם אם זה דקה. ו... וגם דיברנו על זה, שדווקא הדבר שאני מלמדת, אז אני חווה גם כל הקשיים שבן אדם רגיל, שממש לא עוסק בתנועה, גם הוא חווה. ואמרתי שמה שעוזר לי זה לעשות בייבי סטפס, אבל הכי קטנים. כאילו אני חושבת שאני רוצה לזוז ואין לי כוח, אז אני שוטפת כלים ועושה פליה תוך כדי. או הולכת לאוטו וטיפה זזה עם הגב. כאילו מה אכפת לי? אותו מחיר. למה לא? ושהתנועה נכנסת, הנה, התנועה נכנסת לחיים עצמם, אנחנו לא חייבים להיות עכשיו במסיבת ריקודים או בשיעור מחול בשביל זה. ותכף נבין גם איך היא תשרת אותנו בלגלות את כמו תחושה שלעברה אנחנו הולכים. כי לפעמים אנחנו כל כך מרוכזים במחסום, שאנחנו לא מבינים בכלל כאילו, מה עוד יש חוץ מזה. אמ, אז זה יהיה כזה החתיכה שלי. אולי נגיד על זה כמה דברים, שאנחנו ניקח אתכם ממש לזוז עם הגוף כדי לפגוש רגש, תחושה, טעימה של השלב הבא שלכם, של איך זה מרגיש בכלל, משהו שגם יהיה טיפה מרגש, יכול להיות.
ואז אנחנו, ברגע שזה יעלה, לרוב עולה גם איזושהי התנגדות פנימית, איזשהו מחסום, איזשהו משהו שלא מאמין או מפחד, או כן, אני רוצה לטוס ליורו דיסני, אבל אני מפחד מטיסות, למשל. אז הנה ממש דוגמה למשהו שאנחנו רוצים ומשהו שחוסם בדרך. ואז אנחנו נעבור לאורה, למסע שמאני קצר, מונחה, שהיא כמובן תגיד עליו כמה דברים, שיעזור לנו עם כמו תמיכה בדרך. זה יהיה כזה בשני שלבים. וכמובן מי שירצה להעמיק עם אחת מאיתנו, או עם שתינו אפילו, למה לא, אני עושה ריטריט בעוד שבועיים בכרתים, שנקרא שינוי בתנועה, והוא ממש עוסק בנקודה הזאת של הבין הפנינים, שהוא באמת זמן מאוד מיוחד, ועל חוף הים, בווילה, ועם אורה ביוני, נכון? נכון, 14 עד 16 ביוני, בברלין. הבסיס, היסודות של מסעות שמאנים, נעשה לפחות 6 מסעות לא מונחים, ארוכים, וכל מי שיהיו שם, יש סיכוי טוב שיוכלו כבר גם לבד להמשיך לעשות מסעות, לפי ההנחיות והתמיכה שהם יקבלו שם. דרך אגב, זה טוב מאוד גם לאנשים שכבר עושים מסעות שמאנים ורוצים איזה רענון, או לאנשים שעושים מסעות שמאנים, אבל עם חומרים משני תודעה, ורוצים גם את החירות הזאת של לעשות בלי חומרים משני תודעה. הזכרת לי עכשיו את כזה, גם אם אנחנו כבר יודעים לעשות משהו, למה ללכת למקום שיש בו עוד מזה? אז נזכרתי בסיפור שסיפרתי על סבתא שלי, שהיא בן אדם כזה עד היום, שתי הסבתות שלי מאוד פעילות, וזאת סבתא לוסיה, וסבתא לוסיה היא לא מכירה בערך קיומה ללא הוכחה על ידי עשייה מתמדת, שזה עבר אליי בדם. אני מזדהה עם הקושי הזה, עם האתגר הזה. לומדת לחיות איתו. היא ממש מגיעה מטיסה 6 בבוקר, מתחילה לנקות את הבית, אנחנו מגיעים לדאצ'ה, שזה בית קיץ, בית נופש, ישר מתחילה לרוץ בחצר, מה צריך לעשות, דבר זורק, כזה. והיא בת 84. כן, היא אפילו לדעתי קצת יותר מבוגרת. ו, ודווקא כשאנחנו מגיעים, יש שם אגם, ויש כזה, כמו איזה חוף של האגם שהוא עם דשא ויער, וכשהיא מגיעה לשם, היא מרפה לחלוטין, היא מתחילה לעשות כל מיני תנועות כאלה של מתיחות, והיא עושה יוגה, אבל כאילו גם כל מיני דברים רוסים כאלה של, לא יודעת איך להגדיר את זה אפילו, של כזה מתיחה כזה ככה, ויושבת בשקט. אז יש משמעות לסביבה, גם אם אני יודעת משהו, אבל אני לא מיישמת אותו, לפעמים אני צריכה את הסט והסטינג הנכון, והאנשים הנכונים שייתנו לי השראה, ושאנחנו כולנו עם כוונה דומה, כמו שאנחנו עושים פה עכשיו. אז תודה על ההזדמנות הזאת, ונראה לי let's go. כן, מה שחשוב רק שתשימו לב, זה ששמנו לכם בקבוצת הוואטסאפ 2 קישורים. אחד הוא לחלק של התנועה עם דינה, זה המוזיקה, והשני זה לטיפוף קצר, שבעזרתו נעשה את המסע. אפשר להסתדר גם בלי זה וגם בלי זה, אם יהיה לכם איזשהו קושי טכני, אז אל תתרגשו מזה, אבל פשוט כשנגיד לכם, ורק כשנגיד לכם, תפעילו, אותנו אני מקווה תשמעו מהמחשב, ואת המוזיקה או הטיפוף תוכלו לשמוע מהנייד, זה כאילו הכי פשוט. אז בסדר? אוקיי? בגדול, מה שאני עוד רוצה להגיד, כדי שכנראה ננסה לעשות רצף ישר מהסדנה של דינה לחלק שלי, זה שבחלק שלי אין מה לדאוג. זה כאילו הכל יהיה מאוד מונחה. שוב, למרות שכשאני מלמדת באמת מסעות שמאנים, זה חוץ מאולי מסע או שניים, זה לגמרי לא מונחה.
אבל אין לנו הרבה ברירות. אז אל תדאגו, פשוט תזרמו עם ההנחיות, וגם אם במקרה לא קורה שום דבר, תזכרו את הסיפור שלי. הרבה פעמים בפעמים הראשונות זה לא הולך חלק, או לא הולך כלום, עדיין יש לזה איזשהו אפקט מבורך, אפילו אם אנחנו לא לגמרי מודעות לזה, והרבה פעמים זה פשוט מכין את הקרקע למשהו, בין אם זה קשור למסעות או קשור למשהו אחר. כבר להיות באווירה הזאת, זה כבר מחולל משהו. זה יכול להיות מאוד מעודן ולא לגמרי מורגש. אז ככה ממש בנחת, מה שיקרה זה מצוין, ואנחנו ננחה אתכם בכל רגע ורגע, אז אין מה לדאוג. אוקיי. כן, אז נתחיל בתנועה, או שאת רוצה להגיד להם בעצם מה יהיה בחלק של אה, עדתך? אה, בחלק, לא, זהו, זה מספיק לדעתי. מספיק. כן, כן. אוקיי. אז תפתחו בוואטסאפ באמת את הלינק של ספוטיפיי, וכשאתם הולכים לוואטסאפ אז תשתדלו להישאר איתנו, אני יודעת שזה לפעמים מושך לכל מיני כיוונים, גם לי זה קורה. אז תפתחו את זה אצלכם, ואל תלחצו עדיין פליי, אני אעשה לכם איזו הכנה קצרה. תגידו לי אם אתם רואים את זה, אם, כאילו, בואו תכתבו רגע אם אתם בכלל פה איתנו, שנרגיש שאנחנו ביחד, ואם מצאתם את זה. קח עוד רגע. כן, יופי. תודה. מי שעם מצלמה פתוחה מוזמנת גם לסמן לנו פשוט באיזה נפנוף שהיא מוכנה. תודה. ואנחנו נשאר שאם אתן מוכנות, אז לאחרים גם פחות או יותר. כן. הנה, ויש לנו עוד אישורים. זה נמצא בקבוצה, אני אולי זה יכולה לשים את נפשי. זה גם פה. רעיון מצוין, נשים את אם שני מישהו לא... הכישורים גם בצ'אט. מהמם. שנייה, אני שולחת לכם לפה, למי שצריך, מי שזה לא נגיש לו בוואטסאפ. הנה, יש לכם את זה פה. הסיבה שאנחנו עושים את זה ככה זה פשוט בזום זה לפעמים מאבד. גם אם אתם לא שומעים, זה כאילו גם אם אתם לא לוחצים על זה עכשיו ורק תקשיבו להנחיה במילים זה בסדר. ההזמנה היא כזאת לפני שאנחנו מתחילים. זה אני הולכת לקחת אותנו דרך הגוף, דרך התחושות של הגוף שנפתחות פשוט כשאנחנו מתחילים לזוז ושהתנוחות שלנו משתנות. אז מה שמתאפשר זה הצצה שהיא לא דרך המחשבה של מה אמור להיות, או איזשהו חזון או דמיון, זה ממש מורגש. וזה כמו איזה פיתיון לא יודעת, של המסע האישי של כל אחד מאיתנו, שעוזר לעבור, שעוזר לעשות את הצעדים. אמ, אז נראה לי שמה שחשוב זה שפשוט יהיה לכם קצת ספייס לזוז, כאילו אם אתם יכולים, אם יש לכם מאחורה, אתם יכולים גם מבחינתי להתגלגל על הרצפה, אפשר גם לזוז בכיסא, אבל דווקא מומלץ כן לקום, לצאת. אז בואו רגע נקום, מי שזה אפשרי עבורו, שלא, לא יודעת, נוהג או משהו. לא צריך עדיין ללחוץ, אני רק רוצה שתהיה לכם את התחושה של הגוף, לרדת מהאזור של המחשבה ממש לכאן. אפשר טיפה ללכת, טיפה לזוז, טיפה מצד לצד, אפילו טיפה מתיחות, רגע להכין את עצמנו לרעיון שאנחנו הולכים לזוז. ואני שמה גם לי
יחסית חלש כדי שלא תשמעו את זה אצלכם. ותגידו לי, לא תגידו לי, בואו נעשה בעוד 10 שניות, אני אלחץ על הפליי, אז אני אעשה לכם כזה 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, תראו שפועל לכם. ואנחנו מתחילים עם נשימה שעולה מלמטה, ויחד עם הנשימה אנחנו מעלים את הידיים, עוברים דרך הלב, ולפתוח כמו עץ, וחזרה, אפשר ממש להרפות, ושוב, יחד עם הנשימה, לתת למשהו להיפתח, ולהרפות, ממש לתת לגוף את הנשירה הזאת, כזאת שמיטה. הנה, משהו נפתח. ו... ולתת לגזע הזה של העץ טיפה לנוע מצד לצד, כאילו למעלה למטה, לתת לכל מיני תנועות שהן לא בהכרח של היגיון, להגיע. מה שמבקש לזוז לא צריך להיות יפה או חכם או הגיוני. להמשיך לנשום תוך כדי. עוד נשימה. יופי, אתם עושים עבודה ממש טובה. ותוך כדי לתת לאיזושהי תחושה להגיע, משהו שהוא מסקרן, משהו שהוא, מה זה השלב הבא? מה זה, מה יש שם? משהו שהולך לקרות, קצת כמו לקראת תעופה, או לקראת התגלשות כזאת במגלשה, כאילו מה זה התחושה הזאת שכשאתם מקבלים איזה רמז מהגוף לדבר הבא הזה, בין אם זה נסיעה או מעבר או איזה משהו שאתם לא יודעים אפילו, אבל שהחיים מתחילים לספר דרך התנועה הזאת של הדבר הבא. אז ממש גם מה בגוף עושה את התנועה. ואנחנו מתקרבים לסיום של השיר, אבל אני רוצה שתמשיכו רק עם התחושה. אפשר או לעצור אותו או לשים אותו שוב. ואנחנו ממשיכים כמו התנועות האוטומטיות של הגוף ברגע שאנחנו נוגעים בתחושה. ואם אין את התחושה, אז לדמיין אותה. איך זה היה מרגיש אם הייתי מרגישה את זה. וזה משהו כמו אפשר להרגיש באזור של החזה, של הבטן, של הטורסו, האזור שמכיל את הרגש. ואם לא מורגש, אז אפשר טיפה לשקשק ולקחת נשימה ושהידיים והאגן והכנפיים, השכמות, מגיבים אליו כמו גל. ומדי פעם שוב לשקשק ולחזור על איזושהי תנועה. ממש לתת לגוף להיות מורגש יותר, ולראות מה קורה ברגש, אם משהו זז, אפילו משהו קטן, כמו איזה נבט של תחושה, ואם גם רק מדומיין. ואנחנו לאט לאט מאטים, אפשר להניח יד על הלב ועל הבטן, ותוך כדי שמרגישים גם את הדבר הבא, לראות אם יש איזה משהו שהוא גם חוסם, משהו שהוא לא נוח,
שזה רגע, אבל קשה לי להאמין שזה יכול לקרות. וה... ולראות גם איזה תחושה יש לזה, איפה זה בגוף, איך הגוף מגיב לתחושה הזאת, ואולי אין, אולי הכל פתוח. ולאט לאט אנחנו חוזרים, חוזרות, ואני מזמינה אתכם לקחת איזשהו חפץ שיש לכם בסביבה, ולהניח אותו בתור עצמכם, שייצג אתכם על הרצפה או על השולחן, ועוד חפץ שמייצג את השלב החדש, או את עצמכם החדש, או את התחושה של הדבר הזה שעוד רגע מתרחש. וגם חפץ שיסמל את הדבר שחוסם, או את התחושה, ואיפה הם ממוקמים. ממש לתת להם לייצג את המערכת יחסים הזאת בין שלושת החלקים האלה. ותמצאו איזה מקום להניח, לראות מה הקשר ביניהם. בלי לדעת, להניח ולראות. האם זה המקום? האם זה המקום? תנו לזה להראות לכם. ניתן לזה עוד איזה כמה שניות, ותכתבו כשיש לכם את זה, כשזה מונח. אורה, יש לי תחושה שאולי כן לתת איזה, אולי שיתוף או שניים. אה, אתם יכולים בכתב, אתם יכולים לפתוח מיקרופון לקצר. שתדעו שזה מוקלט, אבל שכן כזה, אם מישהו הולך לדבר, אז אנשים שיראו את ההקלטה אז יראו את זה. אתם יכולים גם פשוט לכתוב כזה אם הרגשתם את זה. אם שמתם לב, אם מצאתם איזשהו משהו שמרגיש שהוא כמו מחסום, תכתבו לנו שנרגיש עם זה מה מצבכם. כי עוד רגע אנחנו ניכנס גם לשלב של מסע, בעקבות איזשהו קצה חוד. אוקיי, יש חפצים, מעולה. יש חפצים והם מחוברים לתחושה גם? מעולה. אוקיי. טוב, נראה לי שיש לנו התחלה. אורה, מה את אומרת? שלוי? אוקיי, אז עכשיו אנחנו תכף נעבור לשלב השמאני. אז בינתיים, תוך כדי שאתן מקשיבות לי ומקשיבים לי, תשימו לב שבקבוצה יש את הטיפוף השמאני הקצר, ותכינו אותו ככה שהוא יהיה מוכן להשמעה ברגע שאני אגיד. אני שוב מזכירה שמסע מודרך זה לא באמת מסע שמאני במלואו, אבל זו דרך טובה להתחיל, וזה מה שאנחנו נעשה היום. תסמנו לי אם אתן כבר מוכנות עם הטיפוף, עם ההקלטה. יופי, אוקיי. נעשה את זה גם. עכשיו, באיזה סוג של נחת ושקט, אנחנו נתחיל. מי שמתאים לה, עדיף לעצום עיניים, אם אפשר גם לשכב, הרבה יותר קל לרובנו לעשות מסעות בשכיבה,
למרות שזאת לא הדרך היחידה, אז אתן מוזמנות גם לנסות את זה. בהתחלה אתם תשמעו ריעוש ברעשנים, ואני פשוט תנחה לכל אורך הדרך. אוקיי? אז אנחנו עוד כמה שניות נלחץ על פליי. וניתן לריעוש לקחת אותנו ולשנות את מצב התודעה שלנו, בלי שום ציפיות. מה שקורה זה בסדר. ואנחנו כולנו יוצאים פעם למסע שמטרתו למצוא חיית עוצמה. חיית עוצמה היא פשוט סוג של עוזר רוחני, שמאני, שבדרך כלל מופיע כחיה. אז אנחנו עכשיו נגיד כמה פעמים ביחד את הדברים הבאים. אני יוצאת למסע עם הרוחות המדריכות הנפלאות שלי, לפגוש חיית עוצמה שתעזור לי במעבר הזה, או בשער הזה. עוד פעם, מי שנוח לה תגידו בקול רם, זה יותר אפקטיבי. אני יוצאת למסע עם הרוחות המדריכות הנפלאות שלי, לפגוש חיית עוצמה שתעזור לי במעבר הזה. אני יוצאת למסע עם הרוחות המדריכות הנפלאות שלי, לפגוש חיית עוצמה שתעזור לי במעבר הזה. אני יוצאת למסע עם הרוחות המדריכות הנפלאות שלי, לפגוש חיית עוצמה שתעזור לי במעבר הזה. ועכשיו נצא מהמקום בו אנחנו שוכבים, ואולי בהליכה, אולי בתעופה, אולי בנסיעה, או בכל דרך שהיא, נגיע למקום העוצמה שלנו. מקום העוצמה הוא פשוט מקום בטבע, שעושה לנו מאוד מאוד טוב להיות בו, או שחווינו בו בעבר תחושות ממש נפלאות. כשאנחנו מגיעות למקום הזה בטבע שבאמת היינו בו, והרגשנו בו משהו כמו חיבור, עוצמה, פלא, יופי, אהבה גדולה, אנחנו מתחילות להסתובב, ומאוד מאוד מרגישות את המקום, מריחות, מרגישות את האוויר, את הקולות, את המראות, את תחושות בגוף.
וכל אחד אומר או אומרת, אני מאוד מאוד רוצה לפגוש את חיית העוצמה, שתוכל לעזור לי במעבר הזה. ואפשר להגיד את זה כמה וכמה פעמים, ולחפש אותה. אולי היא כבר שם, אולי היא מאחורי משהו, אולי היא בתוך משהו. וכל חיה שמופיעה, לפעמים זה גם צמח, אני שואלת אותה, שלום, אולי את חיית העוצמה שלי? ומחכה או לתשובה ברורה, או לתחושה שלי ברורה שזו היא. אני מחפשת חיית עוצמה שתעזור לי במעבר הזה, בשער הזה, בתקופה הזו. וכשמתגלה חיית העוצמה, היא יכולה להיות השלישית, היא יכולה להיות הראשונה. תתחילו אולי לרקוד איתה, אולי לדבר איתה. איך באת לעזור לי? מה היכולות המיוחדות שלך? איך אני יכול להיעזר בך בחיי היום-יום? מה את יכולה להדגים לי, ללמד אותי, להראות לי? עכשיו אני אשתוק כמה דקות כדי שתוכלו להתרכז במסע האישי שלכם. ועכשיו, למרות שזה מאוד היה קצר, נלך בחזרה למקום העוצמה אם יצאנו ממנו, ואם לא יצאנו ממנו, נחליף עוד כמה מילים, אולי חיבוק או מה שמתאים
עם חיית העוצמה שהגיעה, או הצמח. ואם לא הגיע, זה גם ממש בסדר. לא תמיד זה קורה כבר בפעם הראשונה, וגם לא בפעם העשירית לפעמים. אבל איזשהו זרע נטמן. ואנחנו שואלים את חיית העוצמה, את באה איתנו לחיים הרגילים, למציאות הרגילה, או שאת נשארת פה? ואיך נשמור על קשר? ואנחנו חוזרות וחוזרים ממקום העוצמה שבטבע אל המקום שהגוף שלנו נמצא בו, כאן ועכשיו, בזמן הנכון, במקום המדויק שלנו. ואנחנו נוחתים ונוחתות לתוך הגוף. ודבר ראשון, אנחנו מרגישות מה קורה בגוף. האם נוכחות תובנות, מחשבות, רגשות, תחושות. ובעדינות גדולה מאוד, כל אחת בקצב שלה, תפקחו עיניים ותכתבו לכם כמה נקודות על החוויה שחוויתם. מה נאמר, איך זה הרגיש, מה תיקחו מזה לחיים, או כל דבר אחר.
ואם מתאים לכם, אז אנחנו נפתח עכשיו את האפשרות גם לשאלות וגם לשיתופים סביב כל החוויה הזאת, וגם לשאלות על בכלל מה, מה יכול, כל דבר שקשור לחוויה הזאת, למסעות שמאנים, לעבודה בתנועה וכל הדברים האלה. אפשר לכתוב בצ'אט. שוב, מאוד מאוד טבעי שלא לכולם קורה משהו כבר על הפעם הראשונה, אבל אולי דווקא כן. נשמח לקבל איזשהו סימן, גם אם אתן לא מרגישות שנכון לכן לשתף בזה, אם פגשתן חיית עוצמה. אוקיי? אז דינה פגשה. אוקיי? אוקיי. עכשיו, במסעות שמאנים זה הרבה מעבר כמובן ללפגוש חיית עוצמה. זה כמו שאמרנו, זה רק איזו נגיעה ראשונית. ותוך כדי זה שאנחנו מחכות לראות מה, מה קורה, את גם מגלה מה פגשת, איזה כיף, חתול. הנה, אנשים כותבים, פגשתי 3 חיות ונשארתי עם השלישית. ומישהי כותבת, העבודה בתנועה הורידה לי גוש מהבטן ופגשתי דולפין. איזה יופי. דרך אגב, חשוב לי לציין שאין חיות כאילו יותר טובות מאחרות. חיות עוצמה יכולות להיות מפיל ולוויתן ועד נמלה. והנמלה היא לא פחות בעלת ערך מהפיל. אוקיי? זה... לפעמים יש לנו איזו נטייה כזאת לחשוב שיש חיות יותר שוות, זה לא ככה. אז אז דינה, בא לך לשתף קצת? כן, יש לי גם שיתוף וגם שאלה. כן. אמ, באמת, הוא- כזה קצת כואב לי הראש טיפה, אז כאילו, אני חושבת שזה, כמו הרגשתי איזה מין ערפל קצת, ו... ואז פתאום מופיע חתול, אבל ממש כזה מהגובה של החתול, זאת אומרת, כאילו כזה שהוא יכול לבוא ולעשות לי כזה מצח מצח בום עם הראש שלו, ו... ולא הצלחתי בהתחלה להבין אם הוא אפור או שחור, אבל אני חושבת שהוא אפור. ופתאום אני נזכרת שגם אז, המסע ההוא שסיפרתי עכשיו, אז היה שם חתול אפור, אבל דווקא הוא לא היה אז המדריך. והפעם החתול הזה, לא קרה כלום חוץ מזה שפשוט התלטפנו, וממש כזה, היה הרי את הזמן הזה שלא הנחית, ואני לא יודעת איפה הייתי בדיוק. אבל התחושה שיצאתי ממנה הייתה ממש פשוט התכונות של החתול, הוא מחפש מה נוח לו, שאני בתקופה של מה זה מאמץ, והוא כאילו רק איפה כזה נעים לי, ואיפה עכשיו לא חם מדי, ואיפה עכשיו כזה, והוא רק כאילו מחפש איפה אפשר רגע להתלטף, וכל התנועה שלו זה, הוא כזה כל הזמן בתנועה, אבל זה רק תנועה שעושה לו נעים, כאילו אלא אם כן הוא צד איזה משהו. אז ממש לקחתי את זה לתשומת ליבי, שזה כאילו שחרר לי איזה מיינד פאק לגבי איך אני אמורה להיות בתנועה, כזה פשוט כל פעם שמשהו לא נעים לי, אז כזה, כן, לקחת את החתול. זה נשמע נהדר. אז אחד הדברים שמאוד כדאי לזכור זה באמת למצוא דרכים להישאר בקשר עם חיית העוצמה, בכל מיני מובנים. אז הנה למשל, כתבו לנו גם שמישהי פגשה צבי עם קרניים יפות איתנות, שעורר בי כלילות ורקות, ומישהי אחרת כתבה, פגשתי 2 חיות בהתאם ל2 שינויים גדולים שעומדים בפניי. אז כאילו,
יש אלף דרכים שאפשר לשמור על קשר, אז זה יכול להיות נגיד בתנועות של חיית העוצמה, למשל לעשות אותן מדי פעם, או לקבוע לעצמנו טקס בוקר, או טקס ערב, או טקס צהריים, או במקלחת תמיד, או משהו כזה, ופשוט להתחבר לתחושה הזאת של החיה, ולהתיידד, להכיר, אפילו לפעמים באופן זמני להתאחד לרגע, כדי כאילו לקבל את היכולת שלה. עוד דברים למשל שעוזרים לפעמים לאנשים, זה אם יש לנו נגיד תמונה או פסלון או משהו כזה של החיה, לשים את זה באיזשהו מקום ואולי להדליק שם נר כל יום, אולי לדבר איתה. זה באמת אינסופי, אני רק זורקת כמה אופציות, אבל באמת הרעיון הוא לנסות באמת לקבל את העוצמה הייחודית או היכולות הייחודיות של החיית עוצמה הזאת שהבאנו לחיינו. ולתת לעצמנו להיעזר, שזה דבר שלחלקנו מאוד מאוד קשה. מישהי כתבה לנו, הדולפין הביא לי שובבות, אופטימיות, שמחה וצחוקים. נהדר. אני רוצה להגיד עוד כמה מילים, דינה, אם אפשר, על מה יכולים להיות מסעות שמאנים, כי זאת באמת רק טעימה. אז מסעות שמאנים הם באמת דבר שקיים בתרבות האנושית באלף צורות שונות אך דומות, אולי עשרות אלפי שנים. קשה לדעת בדיוק, אבל מצאו כל מיני עדויות מאוד מאוד קדומות לשמאנים ושמאניות וטקסים שמאניים. ובמסע שמאני בעצם מה שקורה בצורה שהולכת ומעמיקה, זה שאנחנו משנים ומשנות את מצב התודעה שלנו, כך שאנחנו יכולות לחוות מציאות אחרת, שנמצאת כמו בו זמנית או במקביל, אבל בדרך כלל אנחנו לא מרגישות אותה. ובמציאות האחרת הזאת, אנחנו נעשות מאוד מאוד פתוחות גם לשינוי, גם לקבל תמיכה, גם לקבל ריפוי, גם לעבור כל מיני חניכות וטרנספורמציות וטיפולים, אפילו טיפולים גופניים. אני זוכרת שהייתי די בשוק בתחילת הדרך, כשהרגשתי שבאיזה מסע ממש עושים לי מסאז' בגב, וזה היה נורא נורא מוחשי, לא כמו שמדמיינים שעושים. ואפשר באמת לעבור הרבה מאוד דברים שלאט לאט משנים אותנו ומאפשרים לנו גם לקבל תמיכה, גם לגלות מי אנחנו, להבין מה באמת הפוטנציאל שלנו, ולקבל תמיכה ועזרה גם בדברים היומיומיים וגם בנתיב החיים הכללי שלנו. אז אם מישהי מכן תרצה להעמיק בכיוון הזה, אז באמת יש פה איזושהי הזדמנות לתרגל את זה ולגלות את הפוטנציאל של האפשרות הזאת בסדנה המדוברת בברלין. דינה, כן. מה עוד את אומרת? אמ, אני קצת כזה סקרנית לגבי כאילו הקשר שאנשים ראו בין הדברים שהם פגשו, באמת בין החיות או בין מה שקרה איתן, באמת למעבר. כאילו, האם זה באמת הקל, האם זה נתן לכם איזושהי טעימה של... זה אפילו יכול להיות מחשבה קטנה של איך אפשר לגשת לדברים אחרת, שלפעמים זה כל מה שצריך, וזה כאילו פותח את כל השכל במובן מסוים. אז אני, כן, כאילו אני קוראת כזה את החיות במה קרה, אבל אני סקרנית אם היה משהו שהשפיע עליכם ברמת השינוי או המעבר, אם קיבלתם משהו, ואם בא לכם אפילו לשתף מה.
אתם יכולים לכתוב או לפתוח. אני יודעת שבשבילי זה היה ממש מקל, וגם איזושהי כלילות של התפיסה. כאילו הרגשתי לפני זה קצת לכודה, וזה כזה, יכול להיות הרבה יותר פשוט. אז זאת הייתה התחושה שלי. אם בא לכם לשתף, אם לא, זה גם אז בסדר. אולי זו באמת הזדמנות לרגע שתחשבו על המעבר שחשבתם עליו בתנועה, ואז אולי הייתה לחלקנו חוויה של החסימה, בין אם זה פחד או התנגדות, או נעשה את זה מחר, לא היום, מחר, או כל דבר שהוא, ואיך הכל מתחבר, כל המהלך הזה. מישהי כותבת לנו, זה היה מחזק למה שאני רוצה להכניס יותר לחיים. החיה הראתה שזה קל. נהדר. מהמם. מישהי כותבת לנו, השילוב בין שתיכן, בין התנועה למסע, ממש נהדר. איזה כיף לשמוע. אני אגיד איזה מילה על זה, שכאילו זה נכון שבאמת הריטריט שלך זה מה שהוא עוסק, אבל במובן מסוים גם התהליכים שאני עושה עם הגוף, כאילו זה הכלי של שמניזם בגדול, הגוף הזה והחיבור שלו לתודעה. אמ, ומה שאני עושה בעצם בריטריט שלנו, של הטרנספורמציה, השינוי בתנועה, זה לקחת חלקים פנימיים, זה קצת באמת קשור לדמויות, גם בנושא של זוגיות, גם בנושא של כסף וגם בנושא של ייעוד, ואנחנו בעצם יוצאים למסע בתנועה, ולפעמים אנחנו כן צוללים פנימה, שבעצם התנועה היא סוג של החיית עוצמה שלנו. אנחנו פוגשים פיזית את המדריך שלנו בגוף, אמ, שכל פעם מתגלם בצורה אחרת, גם על ידי האנשים השונים, אבל גם מבחינת הייצוגים שהוא מקבל. אחד התרגילים בעיניי מאוד מפתיעים, משחררים, זה, זה בעצם לרקוד עם החזון שלי. לפעמים היחסים שלנו עם השלב הבא, הם יחסים של יאללה, אני רוצה את זה כבר, למה אתה לא בא, למה זה כבר לא קורה, מתי כבר, מתי אני כבר אגיע, כן? מתי כבר תהיה הזוגיות, מתי כבר יהיה הכסף, מתי אני אדע מה זה הייעוד שלי וזה גם יהיה קל. ו... ופתאום הדינמיקה, ברגע שאנחנו ממחישים את זה בתנועה, ומי שמולי יכול לייצג את זה, ופעם אחת אני כמו אולי רודפת אחריו, או אולי דווקא נבהלת ממנו. מכירים את זה שדווקא הדברים מגיעים אליי, ואני כזה, רק לא להצליח בדבר הזה שאני כל כך רוצה, ו... ופתאום כשזה מומחש, כמה אסימונים נופלים, ואנחנו יכולים כבר לא לפעול באוטומט, אז יש משהו משחרר. ואז התרגיל הבא זה רק טעימה, כן, יש עוד מלא, אבל זה כזה הצצה. והתרגיל הבא זה שאני בעצם אומרת לחזון או למימוש או לשלב הבא, איך הייתי רוצה שהוא יתמוך בי. ואז מה שקורה זה, באמת, אנשים נמסים תוך 3 שניות, הם לא יכירו, הם פתאום כאילו, בכלל לחשוב שהחזון יכול לבוא לקראתי ולעשות משהו עבורי, ואני יכולה להרגיש את זה בגוף. זה פשוט בום, כאילו, blew their mind ואת הלב, כי זה גם לא רק לחשוב על זה או להבין את זה, נכון, החזון יכול לבוא לקראתי, זה ממש להרגיש את זה בחוויה. וכתינוקות, מה שנותן לנו ביטחון ואמון ויכולת בכלל לצמוח, זה 4 דברים מאיזשהו מחקר של היקשרות, שזה מגע, מזון, מבט עיניים ותנועה. את התנועה קצת שוכחים. היו כזה, בתקופתי היו שמים את התינוק בעגלה, ויאללה, שיהיה בהצלחה. והוא לפעמים בוכה כי הוא רוצה תנועה. לא רק כי הוא רוצה לאכול, הנה, מה, אכלת, עשית פיפי, מה אתה רוצה? אני בנוי לזה שאתה תיקח אותי על הגב, ונצא ביחד להרפתקה ביער, ואני אוכל להסתכל,
ואני ארגיש את התנועה של הגוף שלך, וככה אני אתחיל ללמוד את התנועה של הגוף שלי. זה הארבעה האלמנטים שאנחנו צריכים. אמ, כן, וזאת הכוונה שלי, לתת לעצמנו את כל זה, כל זאת ועוד. זה נשמע נהדר, ממש. זהו, אז מוזמנים גם לפנות אליי בפרטי, אחרי, גם מי שראה את זה בהקלטה, ולהתעניין, זה קורה ב-30 במאי, עוד פחות משבועיים, או בדיוק וואו, שבועיים, נכון. כן. בכרתים, נכון? על חוף הים, וילה כזאתי של עד 13 איש, משהו אינטימי. בארץ אני עושה דברים גדולים יותר, כזה 50 אנשים, ופה זה... כן. זהו. מאוד עושה חשק. ממש, טוב, אוי! יש מצב. תזמין אותי. כן. אה, כן. כתבו לנו גם עוד משהו שאצלי היה המשך מהתנועה, החיה גרמה לי לנוע גם. אז זה באמת נורא יפה לראות איך הדברים האלה משתלבים. ובאמת, זה, הרבה פעמים יש לנו את התפיסה הזו שעבודה רוחנית היא לא בתוך הגוף. וזאת הרבה פעמים בעיה. זה לא באמת עובד ככה טוב. הדרך, לפחות לדעתי, ונראה לי שגם לדעת דינה עובדת הכי טוב, זה כשהעבודה הרוחנית היא מונחחת בגוף, embodied. ואז יש לה גם קרקע, והחוויה היא הרבה יותר טרנספורמטיבית. היא לא איזה מין יציאה מהגוף לכל מיני מחוזות, אלא היא קורית עם הגוף ובתוך הגוף, למרות שזה יכול להיות תעופה למקומות מאוד פנטסטיים, זאת אומרת, זה יכול להיות ליקום מקביל, וזה יכול להיות לכל מיני, כאילו לרדת אל העולם התחתון, או לעלות לעולם העליון ולפגוש כל מיני מדריכים רוחניים שעוזרים לנו ומלמדים אותנו, ולרדת לעולם התחתון ולקבל כל מיני תהליכי ריפוי שאנחנו לא יכולים לשער, או אפילו לגלות שכדאי לנו לעבור ריפוי לדברים שבכלל לא ידענו שהם מבקשים ריפוי. זה באמת עולמות אינסופיים, אז ככל שאנחנו חוות את זה יותר בגוף, ואם אפשר, גם אפילו יש אנשים שתוך כדי מסע הם זזים, זה מאוד משעשע לראות מבחוץ, אבל זה מאוד מאוד טוב. זאת, היו לי כמה אנשים שראיתי שתוך כדי מסע הם שוכבים, אבל הם עושים דברים, וכמובן שיש אנשים גם שעושים מסעות בתנועה. זה דורש איזשהו תרגול מסוג אחר, אבל זה גם אפשרי. אז, אז השילוב הזה עם הגוף הוא באמת באמת הדבר הכי נכון, ותשומת לב כל הזמן, מה קורה בגוף, מה קורה בגוף, מה קורה בגוף. יש לכם איזה שאלות שתרצו לשאול אותנו? זה יכול להיות גם לגבי הסדנאות, גם לגבי בכלל, כל דבר. לי יש שאלה אלייך, דינה, בינתיים, מהמם. פשוט מעניין אותי, כאילו, מתי בחיים שלך, אם היה רגע כזה, הבנת שהדרך שלך, שדרך התנועה היא כל כך מרכזית לך? וואו, איזה שאלה. התקלתי אותך? אני אוהבת התקלות מהסוג הזה. אמ, אני אגיד שבשבילי זה מה זה לא היה מובן מאליו. זאת אומרת, תמיד רקדתי, הייתי כזה בחוגי ריקוד וכל מיני כאלה במשך שנים, אבל הייתי כזה מאוד פה. אני חושבת שניצוצות של זה היו גם כזה סביב לימודי מיניות, וריטריטים באמת בנושא הזה, שפתאום הרגשתי שעצם הלהיות בגוף ולאבד את הרגש בגוף אמ, היה כמו, כאילו, לחלק את החיים לשתיים, כזה. כן, יש הקלטה.
ואנחנו עדיין פה, אז לא פספסת. אה, כן. אז, אז היה משהו באמת כזה דרך המיניות, שבאמת חיברה את הרגש, את התודעה, את הגוף, את הלב. וגם אני חושבת שעוד אסימון כזה שנפל כשהייתי בכנס של טוני רובינס, ואני אוהבת לרקוד, אבל אני מגיעה, וכאילו זה יחסית עולם כזה סאחי בסך הכל. אבל יש שם, יש לו הרי 700 מתנדבים שהם כאילו מפעילים את כל הדבר הזה, ואיזה שעה לפני שמתחילים הם רוקדים בטירוף, הם כאילו, הם באטרף של הריקוד. וראיתי איך הוא משתמש בגוף, וגם מדבר על זה, של כאילו החוויה הפיזית, זה ממש, זה כמעט כאילו משהו אחר לגמרי, כאילו זה 90% מההשפעה. ופשוט ראיתי איך הוא מדי פעם מדבר, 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 ואומר, חלאס, קומו ורוקדים. אז הבנתי, והוא מחשב מאוד רציני, אז אני ממש לקחתי את זה לתשומת ליבי, ו... וגם מפידבקים, הייתה לי קבוצה שנקראה מעגל מלכות, ממש כזה בתחילת הקורונה, וזה עסק בהגשמה והשפעה, לנשים משפיעות. ופשוט מהפידבקים שלהם, כי אצלי זה היה כזה מוטבע במה שאני עושה, כאילו ברור, כזה זה חלק ממה שעושים. והם אמרו שאפילו רק ההכוונה שלי לשימו לב איפה אתם במרחב, ושזה משנה, זה התחיל להפיל אסימונים, שהדברים שבשבילי הם כאילו מובנים מאליהם, הם איזשהו צורך של אנשים. והכי חזק היה בסמינר של גבי ניצן, שהגיעה מישהי וראתה אותי רוקדת בבוקר, וראיתי כאילו שמשהו קורה שם, והיא אומרת, אני הייתי רקדנית כנערה, והייתי מאושרת, ואני לא עושה את זה מאז, ואני מתה לחזור, ואני לא יודעת איך. אז הבנתי שהתחושה הזאת שאני חווה, היא, יש לה צורך, צמא, ושזה צריך להיות חלק מהייעוד שלי. וזה הפך להיות די מרכזי. תוך כדי זה שאני מקשיבה לך, אז קופצים לי כל מיני סיפורים מהחוויות שלי, גם כמורה וגם מהחוויות האישיות שלי, וכזה מתווכחים, כאילו למי יצא לדבר. אני אספר אולי ממש בקצרה, שאחד הרגעים המכוננים בחיים שלי, זה כל מי שמכיר אותי כבר שמע את הסיפור, היה כשהצלחתי להוציא את עצמי מעשור של דיכאון וניתוק, שהתחיל אצלי בערך בגיל 13, והתחלתי לצאת ממנו בגיל 23-24. וזה היה מכונן בגלל שהצלחתי להוציא את עצמי בכוחות עצמי מהעניין. אבל מה שאני לא תמיד יוצא לי לספר, הוא שעד שפגשתי את voice dialogue, זאת הגישה אחרת שאני עובדת איתה הרבה, של העבודה עם הדמויות הפנימיות, אז הסתובבתי בעולם כמו בן אדם שרק נולד, אחרי 10 שנות דיכאון וניתוק, שצריך להבין הכל מחדש, באמת, הכל, הכל, הכל מחדש. והכלי העיקרי שלי היה דרך ההקשבה לגוף, לתנועה ולנשימה. אני ממש זוכרת את עצמי מהלכת ברחובות ירושלים, ומאוד מאוד מאוד קשובה למשל למה קורה ברגליים, בכפות הרגליים שלי כשאני הולכת. או מאוד שמה לב לנשימה, או המון המון דברים שהיו קשורים לגוף ולתנועה. וזה חד משמעית, ככל שעובר הזמן, אני יותר מבינה כמה השלב הזה היה חשוב, ומכונן באיזשהו אופן. ומתוך זה גם הגעתי, גם היה הרבה מאוד עניין של הרפייה של הגוף, שגם היה מאוד מאוד משמעותי במקרה שלי, ללמוד ממש להרפות, וזה נבע מבפנים באיזה סוג של, כאילו זה כנראה, כאילו הגוף והנפש והכל, יש שם את הידע הזה. ורק כעבור בערך שנה גיליתי את voice dialogue.
אבל אז כבר היה לי מאוד ברור החיבור הזה בין התחושה הגופנית והתנועתיות של הדמות והשינוי בקול, ל... אה, לתופעה היותר נפשית, רוחנית שקורית. כותבים לנו שאלה מעניינת. דינה, יש לך טיפ איך להתחיל לרקוד או תנועה חופשית, אם אני יודעת שכדאי שאני אעשה את זה יותר? יש מחסום אפילו לבד בבית. שאלה מעולה. אמ, אני רגע, אני רוצה לתת ממש מענה מדויק. אמ, אז האם יש לי טיפ איך להתחיל לרקוד או תנועה חופשית, אם אני יודעת שאני צריכה לעשות את זה יותר? יש מחסום אפילו לבד בבית. אז קודם כל, האם יש מחסום כשאת לא לבד בבית? זאת אומרת, האם בתוך אירוע עם עוד אנשים יש עדיין מחסום, או שזה בעיקר המחסום לבד בבית? כי אם המחסום הוא לבד בבית, אז הטיפ הוא ללכת ולהיות במקום שעוד אנשים זזים בו. אה, וגם לראות את זה. זאת אומרת, אני לפעמים, אני תקועה, ומה שעוזר לי זה לראות את זה ביוטיוב, לראות מישהו זז, יש מלא גם סרטונים של הדרכה. זה דבר אחד. ודבר שני, להכניס ממש תנועה לחיים, זה, כמו שאמרתי קודם, זה אני שוטפת כלים ואני זוכרת שאני רוצה לזוז יותר, אז אני יכולה לשים לי מוזיקה ולשטוף כלים בתנועה, זה לא חייב להיות עכשיו אני רוקדת, כי לפעמים יש התנגדות לעצם זה מה שעושים עכשיו. אצלי לפחות יש איזה מרד פנימי כזה, לא רוצה. אמ, או, או במקלחת, או כאילו, קודם כל מוזיקה זה עוזר, כן, זה סביבה תומכת, אני אגיד משהו שהוא בעיניי ממש המפתח לדבר הזה. דווקא כשאני בהרפאיה או בנסיעה, כאילו משהו שהוא כזה לא מאוד עסוק, לפני השינה, לדמיין אותי רוקדת. זה משהו שעזר לי גם כשהייתי עם כאבי ראש ולא היה לי כוח לעשות כלום. אני חושבת שהפידבקים על הגוף שלי הכי חזקים היו בתקופה שזזתי הכי הרבה, הכי פחות, אבל חשבתי על זה הכי הרבה. כאילו, יש איזה משהו בחיווט הזה, שאני מקרינה לעצמי את הסרט הזה, שפשוט בסופו של דבר יהיה חייב לקרות במציאות. וזה עוד טיפ, זה לנשום עם התסכול, כי זה יכול להיות מאוד מעצבן שאני רוצה משהו וזה לא קורה, ואני זאת שקולט את עצמי בסופו של דבר, כי אני יכולה לשים שיר בבוקר ולרקוד, למה אני לא עושה את זה? אז אני מקווה אני שזה... גם רוצה להצטרף עם טיפ. יש לי שניים כאלה שהם, למי שעוסק בעבודה עם דמויות פנימיות, זה עלול להיות קצת טריוויאלי, אבל אף פעם לא מזיק להזכיר, וגם טיפ שמאני. אז הטיפ שקשור ל-voice dialogue, הוא הדבר המובן מאליו הזה של לבדוק האם יש דמויות שקשה להן עם תנועה וריקוד, שחושבות אולי שזה, לדוגמה, יכולה להיות דמות אחת שחושבת שזה נראה מביך. ואפילו כשאני לבד, הן עוצרות אותי. יכולה להיות דמות שחושבת שזה טיפשי ובזבוז זמן. אני סתם ממציאה, זה יכול להיות כל כך הרבה דברים. יכולה להיות דמות שהיא כזאת משמרת אנרגיה וזה נראה לה שזה דווקא יעייף אותי. זה פשוט ממש להתחיל לשאול איזה דמויות בתוכי אולי מעדיפות, מכל סיבה שהיא, שאני לא אנוע, או לא ארקוד, ולהתחיל לדבר איתן ולהבין בדיוק למה. ואחרי זה יהיה ממש טוב להבין אם יש גם דמות, אמורה להיות דמות כזאת, לשיטתנו, שממש משתוקקת לזוז ולרקוד. עכשיו זה כזה ממש קצת על קצה המזלג, אבל העבודה הזאת יכולה להתחיל לשחרר אותנו מהזדהות או משליטה של דמויות שמונעות את זה. הטיפ השמאני שאני רוצה להציע, הוא קצת יכול להישמע בתחום הביזאר, אבל גם שווה לנסות, וזה למשל
לעשות מין טקס קטן כזה, ולראות מה קורה עם זה. אז למשל, זה יכול להיות משהו כמו להגיד את המילים, אחר כך תוכלו לחזור לזה בהקלטה. כאן, ברגע זה של עכשיו, אני מבקשת עזרה מהרוחות העוזרות שלי, לנוע בקלות ובהנאה. כאן, ברגע אינסופי מופלא זה של עכשיו, אני מבקשת תמיכה מהרוחות העוזרות שלי ומכל חבריי שברוח, לנוע בצורה הכי בריאה וטובה ונעימה לי ולגוף שלי. או אני עושה את זה מהשרוול, אז כמובן תדייקו את זה. כאן ברגע אינסופי מבורך זה של עכשיו, אני נעה בקלילות. ופשוט לנסות כל מיני נוסחים ולראות האם זה פתאום מתחיל לשנות משהו. ואפילו בלי לנוע אחרי זה, רק להגיד את זה כמה פעמים ביום, ולראות מה יקרה תוך כמה שבועות. ויש לנו פה עוד שאלה, אולי זו תהיה... מעניין התשובה שלך, שזה לא ביזר כמו התחושה שיש לי שהייתי רקדנית בגלגול קודם. על זה אני יכולה לדבר איתך שעות בפרטי, כי זה בהחלט יכול להיות קשור לקושי בגלגול הזה, במקרים מסוימים, אז נדבר על זה. ויש לנו כאן מצב של דיכאון מתמשך מביא למחסור באנרגיה ביום-יום, איך אפשר להצליח להזיז את עצמנו לפעולה, בין אם ריקוד או כל תנועה בחיים. אז זה שוב, זאת שאלה שזה כאילו, זה כל כך רחב, לפעמים זה כמו שנדמה לי שדינה קודם אמרה, להתחיל נורא בקטן, ולשמוח בכל דבר הכי קטן. נגיד, זזתי שבריר שנייה, ייי, כזה לא, זה רק שבריר שנייה, אלא ממש, כן, עשיתי משהו, רגע אחד. כי הרי כשאנחנו בדיכאון, מי כמוני יודעת, גם הרגע אחד הזה זה הישג בעצם. אז זה אחד הדברים שיש לי להגיד על זה. והדבר השני זה שזה דורש עבודה יותר מעמיקה, ואולי עזרה ממישהו. אפשר? כן? גם באמת מתוך המקום הזה של דיכאון, אה, בהמשך למה שאת אמרת, הקצה חוט הזה, כאילו אם אני רוצה יותר תנועה, אז זה בעצם כל הזמן לחפש אה, ממש את המינימלי של הזזתי את העין, כאילו אני לא צוחקת, זה לפעמים זה דברים ממש הזויים, או ראיתי את העלה זז על העץ, וכאילו יש בתוכי גם חלק של יופי, מה אכפת לי מהעלה, או מה אכפת לי בכלל, מה אכפת לי מהחיים, אבל אם יש שם, שוב, הדמויות, כן, יש שם איפשהו, הדמות ששאלה את זה, היא כנראה אומרת, היי, גם אני פה. כאילו לשים לב קצת יותר וקצת יותר כל יום, זאת העבודה, זה ממש כאילו, האוטומט הולך לשם, וזה, ג'ק הורנפילד מדבר על, במדיטציה, שהקטע זה לא לשבת כל הזמן, אלא כמו גור כלבים, כל פעם להחזיר אותו. ולא באלימות, ולא בתוקפנות, אלא, תראה, כזה, ולהחזיר אותו. ולתת לו ליטוף קטן, ו-it's okay. ואולי משהו מסכם שימחיש את העניין הזה, כי באמת הגעתי פעם לאירוע, והתחושה הייתה של עייפות קיצונית, ואני לא רוצה להיות פה בכלל, ואני אוהבת לרקוד, אבל לא בא לי מי זה האנשים האלה ומה קורה פה. אבל בתוכי היה גם את החלק שכן רוצה. ואז אורן, הבן זוג שלי, הוא כבר קלט את ה-voice dialogue בתנועה, והוא אומר, תראי לי אותם. ואז פשוט נכנסתי לדמות של אין לי כוח בכלל ועייפה ורוצה לישון, ופשוט הייתי גמורה, כאילו נשכבתי על הרצפה, והוא נשכב איתי כזה, זה נורא עוזר גם שמישהו ממחיש את זה ביחד, וממש, כאילו,
את כל הביטוי של האין לי כוח עד הסוף, בלי להתנגד לזה. אמ, ואז גם כזה מצאתי את החלק שרוצה לרקוד, ופתאום משום מקום הוא נהיה לי כזה כוחות לקפוץ ולהראות איך אני רוצה. כאילו זה ממש כזה כמו איזה קיבה אחרת לקינוחים, אז אותו דבר, זה כזה, נכון, יש את המוות הזה ויש את אבל בא לי, הדבר הזה. ואז כשנכנסתי לאינטגרציה, לביניהם, פתאום היה איזה משא ומתן, אולי אני יכולה לרקוד עם הכבדות. אולי זה לא חייב להיות הג'ולי הזה שאני לא יכולה להחזיק כרגע. ומה שעצר אותי זה המחשבה שאני צריכה להיות ככה כדי שאני אוכל לרקוד. אז פתאום יכלתי ממש לנוח בתוך התנועה, והיה לי איזה הסכם כזה עם עצמי של אנחנו נזוז כמה שבא לנו ואנחנו לא נהיה פה בכוח, אבל בתוך הלא בא לי הזה אולי יש איזה ערסול ותנועה אחרת שהיא דווקא יכולה ממש לעבוד. וזה פשוט המחיש לי בצורה הכי חזקה את ה זה voice dialogue בתנועה. ונראה לי שזאת אני להיום, אנחנו גם ב-11:30. נכון. בא לכם כזה לכתוב משהו שאתם לוקחים מפה, זה יהיה נחמד, ונסכם. אפשר גם לכתוב לנו אחר כך. נכון, אנחנו נשים גם את ההקלטה בסוף בקבוצה, גם אני מניחה, נכון? אז אפשר לחזור על זה, לכל התרגיל, אבל לעשות אותו גם בקצב שלכם. זאת אומרת, אפשר לקחת הרבה יותר זמן לתנועה, לשים קטע מוזיקלי ארוך, או בלי קטע מוזיקלי, מה שנכון לכם, ואחר כך לעשות את המסע בלי הפרעות של דיבור. אז, וגם זה יכול להיות שתגיע חיית עוצמה נוספת, וזה גם יכול להיות שפשוט תעמיקו את היחסים עם חיית העוצמה שכבר פגשתם, כי זה רק התחלה שבהתחלות, anyway. אז תמיד שווה למצוא את הדרך להעמקה של זה. ודינה, תודה רבה, היה לי מאוד מאוד נעים איתך, ושיהיה לכם נהדר שם בסדנה בכרתים עוד שבועיים. תודה. כתבו לנו. כן, כן, כתבו. לוקחת הרבה, גם אנסה לנוע במשימות הבית שיהיו היום, וגם אמשיך לחשוב על החיה והמסרים שלה. תודה רבה. תודה רבה לך, ותודה לכן, אתן מהממות, אתם גם. תודה רבה, היה נהדר. תודה לך. ובאמת תודה שהקדשתם ככה חלק מיום שישי שלכם לזה. ומוזמנים לכתוב גם לי אם תרצו, גם בשאלות, גם לקבל עוד מידע, ולהתראות. להתראות. ביי. ביי ביי.